אנחנו ממשיכים קצת לגעת בענייני שר החקלאות שלום שמחון, לקראת אירוע גדול מאוד שיהיה לחקלאים מחר בעמק. מדובר במסיבת חג השבועות, כולם מוזמנים, הוכשרה קרקע גדולה לעניין הזה. שני חקלאים איתנו כאן, דוד ישראלי, חקלאי בכפר שמואל, ובני גוטין, חקלאי מניין רק? גדרה. מגדרה. חקלאי בגדרה? כן. עדיין יש חקלאים בגדרה? כן. זה משמח לשמוע. אז אתם שניכם באתם אלינו לאולפן, אתם משני עברי המתרס או שניכם מחזיקים באותה דעה שפה יש דברים שנעשים שלא קשורה, מעבר למה שהתפרסם בדוח מבקר המדינה? אנחנו שנינו חברים במטה המאבק של החקלאים, שנאבק כבר 4 שנים, בשחיתויות שלטוניות מהסוג הזה שיוצא בדוח מבקר המדינה האחרון. אנחנו הקמנו את העמותה הזאת, שעמותת מאבק החקלאים, על מנת להיאבק בעיקר בנושא של מועצת הצמחים, שגובה מאיתנו כספי עתק, מאות מיליוני שקלים כל שנה, שהכספים האלה מנותבים אירועים מהסוג הזה של שלום שמחון. תסביר לי, מה זה נקרא שגובים מכם כספים לאירועים האלה? אני אסביר. מחייבים את החקלאים לשלם? מחייבים את החקלאים בחוק, שהוא חוק שאנחנו מנסים עכשיו בפעילות מול חברי הכנסת, לשנות אותו. ניסינו לשנות את החוק הזה. זה לא חוק חדש, אבל? חוק משנת 2007, שהוא בעצם מה שהוא עושה, הוא משעבד את החקלאים בצורה בוטה, הופך את הכספים שהם משלמים בעצם למס עקיף, שכל חקלאי שמגדל או שלא מגדל, שמרוויח או לא מרוויח, חייב לשלם אותו לגוף הזה שנקרא מועצת הצמחים, שמהגוף הזה מנותבים כל הכספים לכל מיני מקורות ולכל מיני מקורבים ולכל מיני ג'ובים ולסיורים. שמה תפקידה של מועצת הצמחים? כלומר, למה הקימו את הגוף הזה? הוא גוף שקיים בתוך משרד החקלאות. לא, הוא לא בדיוק בתוך משרד החקלאות, זהו גוף סטטוטורי, זאת רשות סטטוטורית שהוקמה בשנות ה-50, ועל פי קונספציות בולשביקיות משנות ה-50 שהיו נהוגות פה בארץ. היום לגוף הזה אין שום מטרה, יש להם כל מיני מראית עין של מטרות, אבל בתכלס אף חקלאי לא מקבל אגורה אחת חזרה. אני לא קיבלתי מעולם אגורה אחת. בני גוטין כבר 65 שנה, או בן 65, מהיום שהוא נולד, הוא חקלאי, הוא לא קיבל מהם אגורה, והם גובים במשך כל השנים האלה כספים שנקראים היטלים מהחקלאים. אתה יכול... ממני לקחו כבר מעל 1,000,000 שקל היטלים. לי אין פנסיה עכשיו אחרי גיל 65. למה משלמים את ההיטלים הזה? על מנת שתהיה לך זכות לאבד את האדמה? מה זה ההיטלים האלה? ההיטלים האלה, קודם הם גבו את זה לפי קילו, היום הם גובים את זה לפי דונם. לי אין שום דבר מהמועצה הצמחית הזאת, מעולם לא נתנה לי שום דבר המועצה הצמחית הזאת. להם יש פנסיה, שם לכל הפקידים האלה יש פנסיה, אבל אני נשארתי בלי פנסיה בגיל 65. אז מה אתם רוצים משלום שמחון? הוא לא המציא את השיטה הזאת, זו שיטה שהייתה קיימת. אנחנו דורשים משלום שמחון, ואנחנו מבקשים מכל חברי הכנסת ומראש הממשלה, שיבטלו סוף סוף את המונסטר הזה שקם על יוצריו, ושבעצם עושק את החקלאים במשך כל השנים האלה. הכספים האלה מנותבים לנסיעות לאפריקה. הכספים האלה, שמחון אומר שעלות החגיגה הגדולה של כ-5,000 אנשים שהוא מארגן... הוא אמר 3,500, היו צריכים להיות 5,000? יצאו 5,000 הזמנות. והם אמרו שהם יגיעו בסופו של דבר 3,500. אוקיי, אז 3,500, הוא נתן 120,000 שקל מתקציב משרד החקלאות, חגיגה כזאת עולה מיליונים. והמיליונים האלה שיש שם מופעי ראווה של סוסים, אגב, לא בטוח שהעניין הזה בכלל חוקי בגלל כל מיני חוקים וטרינריים, אבל יהיו מופעי ראווה של סוסים ויהיו שואו אוף גדול עם הרבה מאוד כסף שישפך שם, וכולו כספי מועצות. זה מה שהוא אמר, המועצות מביאות את הכסף הזה על מנת שאפשר יהיה לקיים את החגיגה הגדולה הזאת. והכספים האלה, ממי הם באים? זה לא כספי ציבור, זה כספי... הוזמנתם? אתם שלכם הוזמנתם? חקלאים לא מוזמנים לאירוע הזה? לא, מוזמנים עסקנים ומאחרים וכל מיני מקורבים. ולא חקלאים? לא, אנחנו לא הוזמנו. כל אחד אמור להביא את התוצרת החקלאית שלו. אולי נקרא גם את התגובה של משרד החקלאות לעניין הזה. עוד מילה אחת להגיד פה, הציבור שמשלם את זה, זה לא הציבור במרכאות, זה ציבור החקלאים שקורע תחת נטל העבודה הקשה. זה דבר שהוא מרתיח את הדם, הדברים האלה, הכספים האלה, וזה עדיין כסף קטן. אני אומר, זה עדיין כסף קטן, כי מדובר פה על מאות מיליוני שקלים כל שנה שנגזלים, אני אומר את זה במפורש, שנגזלים מחקלאים בכוח. אף חקלאי לא היה מתנדב לשלם את הכסף הזה. זה כפל מס
שזה בכלל לא משנה אם החקלאי הרוויח או לא הרוויח באותה שנה, הוא חייב לשלם את זה בגלל שהוא מאבד את האדמה. זה כאילו החקלאי משלם איזשהו אתנן לשליט, שאפשר שהוא יוכל לעבוד ולהתפרנס. כן. וזאת המצוקה הגדולה שלנו. רק נאמר שחג השבועות הוא חג חקלאי, אני חושבת במהותו, וזו הסיבה לחגיגה הזאת, שנערכת מדי שנה, שנה עושים את זה בעמק, ומשרד החקלאות מסר לנו בתגובה שהאירוע הזה ממומן על ידי משרד החקלאות, ועלותו המקסימלית עומדת על 120,000 שקלים, זה הכל, כולל האומנים שמופיעים שם וכל הכשרת השטח וכן הלאה וכן הלאה. מועצות הייצור החקלאיות משתתפות באירוע באמצעות הצגת התוצרת החקלאית. המועצות הוזמנו להשתתף תוך הנחיה חד משמעית לשמירה על צניעות, וכשהכוונה היא יצירת יריד חקלאי, אוכל לא יוגש באירוע מלבד התוצרת החקלאית שתוצג ביריד החקלאי, וגם לא יהיו שם חקלאים. כלומר, רק האוטובוסים שהוא שכר יעלו 120,000. אז אתה אומר שהנתונים הם נתונים אחרים, ומישהו צריך לממן את זה, וזה בא על חשבונכם בסופו של דבר. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו, למה לא לעשות את הדברים האלה בהידברות עם שר החקלאות, שהרי מי אם לא שר החקלאות אמור לייצג את החקלאים? רגע, אני רוצה לאפשר גם לבני. מי? למה לא להידבר איתו? אנחנו לא פסלנו הידברות איתו, הוא לא מדבר איתנו. מה זאת אומרת? תסביר, מה זה לא מדבר איתכם? הוא לא מדבר איתנו. ניסינו גם לקבוע איתו פגישה, הוא לא רוצה לדבר איתנו. ההתארגנות הזאת של החקלאים שלא מרוצים מהעניין, מההסדר הזה של מועצת הצמחים? אני רוצה להגיד לך על זה מילה. א', נפגשנו איתו לפני כ3.5 שנים אצלו במשרד. הדברים הוצגו שם, והוא התבקש על ידינו לשתף איתנו, ללכת למהלך גדול שיעשה ראורגניזציה בכל הסיפור הזה, שחקלאים לא יהיו מנוצלים כמו אף סקטור אחר פה במדינה. אף אחד לא משלם מיסים סקטוריאליים בגובה, שאם הוא באותה שנה לא שילם מס הכנסה, כי הוא לא הגיע לסף המס, פה רוצים ממנו 20% על ההכנסה, פחות או יותר, בין 15 ל-20% על ההכנסה, שהוא לא הרוויח באותה שנה. זה סקנדל ממדרגה ראשונה, סקנדל קולוסלי. המועצות האלה, בייחוד מועצת הצמחים, משמשת בעצם אחוזה, שבעלי האחוזה והעסקנים והמאכערים שנמצאים שם מתחלפים כל שנה או כל כמה שנים, כשבא מישהו אחר לשם, והעריסים עצמם נשארים וממשיכים לשלם את הכספי... אבל אתה אומר שב-2007 את אותה מועצה, שהיא מועצה משנות ה-50, עוד קיברו אותה עוד יותר בכך שדאגו להזין אותה נגיד בכספים שגובים מהחקלאים, אז... נעשה שם שינוי עקרוני בחוק באותה שנה, שמאיזשהו מס שהוא כביכול פרוגרסיבי היה, שהוא בעצם היה איזושהי נגזרת של הכנסה של אותו חקלאי או שיווק של אותו חקלאי, הפכו את זה למס עקיף לחלוטין, שבו כל חקלאי שיש לו כך וכך דונם אדמה, ולא משנה אפילו שהוא עקר את המטע, ולא משנה שהוא לא הרוויח באותה שנה, הוא עדיין צריך לשלם by definition את הכסף לאותה מועצה. כן, ועל ככה המאבק הגדול שלכם. ממש מילה אחרונה לסיום. בני, איך אתם חוגגים את שבועות? לא עם החגיגה של שמחון. אבל תהיה חגיגה. גם אצלכם חוגגים? אצלנו עושים חגיגה מאוד גדולה בכפר שמואל, 60 שנה לכפר שמואל, עושים חגיגה מאוד יפה. אנשים מוזמנים בתקציב... פתוח גם לציבור הרחב? פתוח גם לציבור הרחב, ושיבואו אנשים בעלויות ממש קטנות, לא בעלויות שאנחנו מדברים עליהן. אז מה נאחל לכם? שיהיה חג שמח, ושתראו ברכה בעמלכם. תודה רבה. ותודה שבאתם אלינו, וכאן בזה אנחנו חותמים את האולפן הפתוח. נהיה פה גם מחר אותו מקום, אותה שעה, שיהיה לכם יום טוב להתראות.